אני לא יודע אם תראו מאחוריי, אבל למעשה מאחוריי כרגע הולך הומלס. הומלס, איש חסר בית, חסר עבודה, חסר הכנסה, ובעיקר חסר פרודקטיביות. תגידו, אתם מרחמים על הומלסים? אני ממש לא. ואני אספר לכם סיפור, וזה הולך להיות טיפ ארוך, אבל שווה לכם להקשיב. לפני משהו כמו 15 שנה, כשעוד הייתי רווק וגרתי בשדרות הילד ברמת גן, ראיתי הומלס מאוד חמוד על הספסל. מה זה חמוד? לא יודע, הוא היה כזה אחד שלא שותה אלכוהול, ישן כל שעות היום, ונראה לא מזיק. יום אחד כשיצאתי עם הכלבה קצת דיברתי איתו, והוא היה ארגנטינאי, ואמר שיש לו קשיי שפה, ושהוא רב עם הבן שלו ורב עם הבת שלו, ומאז הוא גר על ספסל. אמרתי, ממש חיים קשים, אני אנסה לעזור לבחור. הכנסתי אותו עליי הביתה, הזמנתי אותו לארוחת ערב, ואז אמרתי, תשמע, הוא לא יכול להיות ככה להתאקלם באוכלוסייה עם בגדים כאלה. הלכתי והבאתי לו בגדים, אבל אמרתי, הוא לא יכול בלי להתקלח. הוא הלך להתקלח, ואחרי שהוא התקלח והתלבש, היה מאוד מאוד כואב לי לשלוח אותו לישון שוב על הספסל, אפילו זוג נעליים נתתי לו. ואז אמרתי לו, אתה יודע מה? אתה יכול להישאר לישון פה ערב, אבל מה ששכחתי זה שקבעתי לצאת עם חברים, אז מה נגיד לו, צא, תחכה לי על הספסל בחוץ, אני אחזור אחר כך, אני אכניס אותך. אמרתי, אתה יודע מה, אלעד, תן אמון לאנשים, לא יכול להיות שאתה רוצה לעזור לו והוא יעבוד עליך. טוב, אמרתי, יושב, תראה טלוויזיה, כיוונתי לו את הערוץ בטלוויזיה, נתתי לו לשבת, יצאתי עם חברים ושרתי את ההומלס שפגשתי לפני כמה שעות על הספסל, בבית. שמעתם נכון? יצאתי החוצה וחזרתי בערך ב-12 בלילה, לא תאמינו מה קרה. בדיוק הפוך ממה שאתם חושבים, לא, הוא לא פירק לי את הבית, לא גנב לי דברים, לא לקח לי הכל, אלא מה שקרה, הוא ישב באותו מקום בספה ואפילו לא העביר ערוץ. פשוט ישב כפו ולא האמין שמישהו עשה לו כזה דבר. האמנתי בו כל כך, שאמרתי, תגיד, אולי נמצא לך עבודה? הוא אמר, בטח, אני מאוד אשמח. ואז אמרתי, אין בעיה, מחר אני אקח אותך לבחור, עשיתי כמה טלפונים, וסידרתי לו מקום, לא תאמינו, לעבוד במשתלה, שאפילו יש שם מיטה לישון בה וחדר ואוכל, והוא יקבל עוד משכורת על זה שהוא שומר על המשתלה בערב. טוב, הוא שמח מאוד, היה נשמע לו דיל חבל על הזמן. ואז אמרתי לו, בוא ניקח אותך לשם מחר. הוא אמר, תשמע אלעד, אני ממש הייתי שמח ללכת, אבל תראה אותי. אני עם שיער ככה ועם השיניים לא משהו ולא מגולח. אמרתי, תשמע, גילו איך אני יכול לעזור, אבל לספר אותך, אני לא. בניתי לספר שהוא היה לקוח שלי, אמרתי, תשמע, אני מחר שולח לך הומלס שאימצתי, וכבר באותו שלב ממש אימצתי, לא הייתי צריך לתת לו שם, היה לו כבר שם. ואימצתי אותו ושלחתי אותו להסתפר, אמרתי לו, תסתפר, ומחר אני אקח אותך לעבודה. הוא אמר, בטח אין שום בעיה. למחרת אמרתי לו, בוא אני אקח אותך, הוא אמר לי, תשמע אלעד, יש לי סידורים. אמרתי לו, אתה? בראש אמרתי, הומלס, איזה סידורים יש לו? אמר, אני חייב לנסוע לנתניה. אני אלך לעבודה מחר. אמרתי, אין שום בעיה. הלך, חזר, ישן אצלי, אמרתי, תגיד, איך נסעת בדיוק לנתניה אם אתה הומלס ואין לך כסף? הוא אומר, קיבצתי נדבות ונסעתי, הוא אמר, אספתי איזה 16 שקלים, ומזה הוא נסע לנתניה. אמרתי לו, מעולה, ואז אמרתי, אוקיי, אז מחר הולכים לעבודה. הוא אמר לי, כן, מחר הולכים לעבודה. הלכנו לישון, שוב בגדים, שוב מקלחת, שוב ארוחת ערב, ואני מארח את הומלס בצורה הטובה ביותר, ובארבע לפנות בוקר שמעתי טריקת דלת. הוא פשוט יצא, כי אתם יודעים ממה הוא הכי פחד? הוא פחד לעבוד, הוא פחד לחזור לחיים הרגילים. ואני יכול להגיד לכם שכל בן אדם הוא אחראי על המזל שלו, הוא אחראי על הגורל שלו, והוא אחראי על מה שקורה לו, ולא סתם אתם לא הומלסים. אז בפעם הבאה שאתם עוזרים להומלס, תחשבו שאתם רק מחזקים את המצב שבו הוא נמצא. אתם לא עוזרים לו, אתם למעשה מקבעים אותו ומקעקעים אותו בסיטואציה שבו הוא נמצא. הוא ימשיך להיות הומלס כי אתם מפרנסים אותו. תשלחו אותו לעבוד. לא פעם אתה רואה שם אנשים בריאים שיכולים לעבוד, ואם החיים לא שפרו עליהם, יש מסגרות לדברים האלה ויעזרו להם. אז תפסיקו לתמוך באנשים בעלי סטטיסטיקות נמוכות ותתחילו לעזור למי שבעל סטטיסטיקות גבוהות. כשמישהו בא לבקש ממני כסף ליד המשרד, אומר לו, בוא, יש לי מלא עבודה במשרד, אתה רוצה לבוא לעבוד כמה שעות? הם אף פעם לא רוצים. לא, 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 אני לא יכול לעבוד. לא שהוא לא יכול, הוא לא רוצה. תזכרו את זה בפעם הבאה שאתם נותנים כסף למישהו. זה לא באמת צדקה. זה למעשה להזיק לאותו בן אדם. תחשבו על זה. אני אלעד מסקסס. ביי ביי.